הנה הדרך הקלה ביותר להפסיד 100,000 שקל, סיפור אמיתי. זוג צעיר הלך לראות דירה, אהב אותה מאוד מאוד, בשכונה שהוא רצה, בדיוק איך שהיא נראית, מדוגמת, לא צריך לשפץ כלום, קרוב לגנים ולבית ספר, וממש 2 דקות הליכה מההורים של האישה. התלהבו מאוד מאוד מאוד, המתווך עשה את עבודתו נאמנה, העבודה עבור המוכרים כמובן, אמר להם, חבר'ה, תקשיבו טוב, אתם ממצמצים פעמיים, הדירה הזאת נחטפת, קחו אותה עכשיו. הם הזדרזו להגיד לו כן, עשו כבר הכנות, לראות כמה הם יכולים לקבל משכנתה בהתאם להון העצמי שלהם. יאמר לזכותם, עשו את הבדיקות, הלכו על דירה שהיא בתקציב שלהם, ואמרו לו, יאללה, בסדר, איך מתקדמים? זו דירה ראשונה שלהם, הם לא מנוסים בזה. אז הוא אמר להם, זיכרון דברים. סבבה, מה זה זיכרון דברים? הכניס אותם לחדר, הוציאו דף, כתבו את המחיר ואת הסכום, ובאיזה חודש הם הולכים לקבל את המפתח של הדירה. וזהו, חתמו, השאירו צ'ק לצד החתימה, ומזל וברכה, מה שנקרא. מעבירים את זה עכשיו לעורכי דין. היה בדיוק איזה חג, אז כמה ימים אחרי זה עבר לעורכי דין. כשהחומרים הגיעו לעורך דין, אז דבר ראשון, כמו כל עורך דין סביר, הוא עושה בדיקות. בודק שנסח הטאבו נקי, ושאין איזושהי הערת אזהרה שיכולה למנוע מעסקה להתקיים. בודק שהמבנה לא מבנה מסוכן, ופתאום קופצת הערה. המבנה הוא מבנה מסוכן, וכשיש מבנה מסוכן, זה לא אומר שהבניין הולך ליפול מחר, אבל זה כן אומר שהבנק לא נותן את המימון המלא. זה זוג צעיר, הוא יכול לקבל 75% מימון על 25% הון עצמי. ובמקרה הזה, בגלל הצו סכנה, הבנק אמר לא, אני יכול לתת מקסימום 50%. התחשיב כשיש מבנה מסוכן זה לפי ערך הקרקע ולא לפי כל שווי העסקה. מוכן לתת רק 50%. טוב, מה עושים? הפער היה כמה מאות אלפי שקלים, מן הסתם זוג צעיר לא יכל להעמיד את ההון העצמי. אז הוא הודיע למתווך, אמר לו, תשמע, אני כאילו מצטערים וזה, אבל זה לא יכול לקרות. ניסו דרך יועץ משכנתאות, ניסו דרך כל מיני מקומות, רואים שהם לא יכולים לעמוד בזה. סבבה, יופי, אתם לא יכולים, בסדר, לא נורא, לא קרה כלום. עבר כבר כל הבדיקות וזה, לקח כמעט חודש, עם החגים ועם הכל. לא יכולים, לא נורא, לא קרה כלום, חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה. אוי, שנייה אחת, שכחתי, הצ'ק שלכם נמצא כבר אצל המוכרים, והם הולכים להפקיד את הכסף בבנק. תסבוכת משפטית אחת ענקית בגלל שטות קטנה שנבע מחוסר ניסיון, וזה לא משנה אם המתווך כאן במרכאות עזר להם לעשות את הטעות הזאת, או שהם היו עושים את הטעות הזאת לבד. זה קורה עם מתווכים, זה קורה בלי מתווכים. עזבו שלמתווכים בכלל אסור לערוך זיכרון דברים, וזה היה לגמרי בניגוד לנהלים, אבל זה מה שקרה, ועכשיו זה הולך, מה שנקרא, בדילוגים קלים לבית המשפט. אתם קונים דירה, לא משנה כמה הדירה מדהימה וכמה אתם מרגישים שאם אתם יוצאים מהדלת בלי להשאיר, בלי לחתום על משהו, אז הדירה תיחטף לכם. בבקשה, אל תעשו זיכרון דברים על דעת עצמכם, ואם אתם ממש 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 חייבים, והעורך דין שלכם לא יכול להיות זמין לכם בטלפון או להגיע באותו רגע, כי מה לעשות, עורכי דין לא זמינים להגיע מהרגע להרגע, אז תרשמו שהזיכרון דברים הוא בכפוף לאישור עורך הדין שלכם ולאישור